שלום לכם, שמי זהבה קור, אני סופרת, ובואו ניכנס לחלק הבא של ספרי לבן גוריון ובחזרה. פרק עשירי, הנאום. האזינו עתה לנאום ראש הממשלה מאולפני כל ישראל בתל אביב, נשמע קריין הרדיו, ואז צלצל הטלפון. פערתי את פי בתדהמה, מה יש פה טלפון? אפשר לקבל 5 דקות שקט? התרעם הדוד. זה פרטי שלכם? לא יכולתי להתאפק. אצלנו בכפר יש טלפון אחד במרפאה וטלפון אחד במזכירות, וזה של כולם. 5 דקות שקט, הכריז הדוד בקול פסקני. אבל הטלפון הזה הוא רק שלכם? שאלתי. 5 דקות זה יותר מדי, סער הדוד פנחס, והגביר את עוצמת קולו של קריין הרדיו. הצלצול פסק בבת אחת. זה לא סתם טלפון, לחשה הדודה בחשיבות. המספר של השכן המפורסם שלנו בן גוריון דומה מאוד למספר הטלפון שלנו, אפשר בקלות להתבלבל. יש רק ספרה אחת שונה בינינו. באמת? הדודה זקפה את צווארה קדימה בהתרגשות ואמרה, פעם צלצל פה הטלפון ואני עניתי. אמרתי, הלו? ואז שאל מישהו בצד השני, פולה? זאת את, פולה? כמעט נפלה לי השפופרת. הרי יכול להיות שזה היה בן גוריון בעצמו שצלצל אל אשתו. אולי מארצות הברית הוא צלצל, או מאנגליה או מירושלים. והוא שאל אותי, זאת את, פולה? ומה ענית? מה כבר יש לענות? אמרתי, סליחה, אדוני השכן, זאת כנראה טעות. ומה הוא אמר? סגר. סיפור מדהים, אמרתי. צלצול הטלפון החריד מחדש את דמימת החדר בבית של הדודים. אני ארים, הציע אבי ולא זז ממקומו. הדוד פנחס הגביר את קולו של אשכול וכולנו שמענו. הממשלה קיימה היום ישיבה לדיון במוצב. פנחס, הצלצול הזה בטח בשבילך, אמרה הדודה. בטח ידיעה חשובה שצריך להכניס בדחיפות לעיתון של מחר. שעה, זעף הדוד, תני לשמוע, שושנה. אשכול המשיך בלי הפרעה. בכל הבתים הדהד קולו, נשפך והתגלגל ממרפסת למרפסת, אבל גם צלצול הטלפון היה במלוא תוקפו. אני לא יכולה לשמוע את הנאום שלו ככה, הצלצול מפריע, התלוננה הדודה. אבל הדוד קיווץ את הגבות שלו עד שנראו יחד כמו פס אחד כועס ולא מש ממקומו. ממשלת ישראל, המשיך הנאום, מגלה את דעתה כי חסימת מיצרי טיראן בפני הספנות הישראלית, כמוה כמעשה תוקפנות כלפי ישראל. אנו נתגונן בפניה בשעת הצורך, בתוקף הזכות. אז אני ארים את הטלפון, נכנע הדוד ושאג לתוך השפופרת. הלו, תגיד מי אתה, שנדע כבר מי זה לכל הרוחות. פתאום הוא השתתק והאזין בדממה, עיניו הכחולות שייתו על פני החדר עד שננעצו בי. הוא הושיט לי את הטלפון ואמר, בשבילך. זה אבא, אמר הדוד פנחס ותקע את השפופרת לידי. אבא אבן? שאלתי. חוט הטלפון היה קצר, לא יכולתי להתרחק לחדר השני. אמרתי, הלו? זה אבא, שמעתי קול אהוב ומוכר בצד השני של הקו. אבא שלי, צווחתי בגיל. שקט, צעק הדוד. הוא במילואים בנגב פנחס עם כל החיילים, הוא לא מדבר מהבית. הזכירה הדודה. שושנה, תחליטי, את בעדי או בעדה? פנחס, יש לי ראש ממשלה מצד אחד, והילדה הזאת מהצד השני, מה כל כך מסובך שהיא תגיד לו שיצלצל אחר כך? אבא, אולי תצלצל אחר כך? לחשתי בטלפון. לא יכול, ענה אבא. יש פה בקושי כמה טלפונים ציבוריים בשביל כל כך הרבה חיילים. התור שלי לטלפון יגיע בעוד יומיים, אבל פתאום התפנה הקו. כולם הלכו לשמוע את הנאום של אשכול ברדיו. אבא, שומעים שאת פה, שומעים, שומעים. קולו של ראש הממשלה לוי אשכול מילא את האוויר של רחוב רופין. הממשלה קיימה היום ישיבה לדיון במצב. יש לך מספיק אוכל, אבא? אל תדאגי. מה אם אתה שותה מספיק? די והותר. מתגעגע אל שלושתכן מאוד מאוד. מתגעגע גם לכפר. ראיתי בתל אביב חיילים שבאו לחופשה. אלה חיילים מגדוד אחר. אז מתי תבוא? לא כל כך מהר חמודה שלי, אני רחוק מאוד. איפה אתה? אסור להגיד, סוד צבאי, האויב מאזין. ואז קרה משהו נורא. ראש הממשלה, אשכול, נתקע בדיבורו והנאום שלו התקלקל. אבא, משהו קרה לאשכול, אמרתי בשקט מתוח לשפופרת.
מכל המרפסות נשמעו קריאות בהלה. את שמעת את זה? שושנה? השתנק פתאום הדוד. אבא סגר את הטלפון. אולי נגמר הזמן שהוקצב לו לשיחה. מי יודע מה יהיה עכשיו? החביר הדוד פנחס ונשען על כיסא. מה יקרה עכשיו? אש כל היה התקווה הגדולה שלי. קולו של הדוד גבה לאיתו. בשביל מה לחכות? בשביל מה לחכות? בשביל מה? הוא הביט בי, ולכן חשבתי שהשאלה שלו מופנית אליי. אני באמת לא מחכה לשום דבר, התגוננתי. הדוד נעמד מולי ותפס את הראש שלו בידיים. את בכלל יודעת מי זה דיין? אתה יודע מי זה אבא שלי? הדוד לא ויתר. את יודעת שמשה דיין היה בהגנה? אתה יודע שאבא שלי היה באושוויץ? אני יורד לתרום דם, אמר פתאום אבי, ולפני שמישהו הספיק לעצור אותו, פתח את הדלת ונעלם. גם אני רצתי בעקבותיו במדרגות, חכה לי. התיישבתי על המעקה של המדרגות והחלקתי עליו כמו מרי פופינס עד למטה. מלמעלה התגלגלו כרעמים קולות המחאה של הדוד. טסתי מחוב רופין אל הסדרה כדי לתפוס אותו. רעש עלה בסדרה. שני אופנועי משטרה נעצרו בחריקה ליד הבית של בן גוריון. מרוב בהלה התחבאתי מאחורי גזע של אחד השקמים. את אבי לא ראיתי. עוד פעם את? שמעתי פתאום קול קרוב אליי. על הספסל, בסדרות קרן קיימת, מול הבית המואפל של בן גוריון, ישבה אשתו פולה. למרות ההאפלה, הבחנתי שהיא לובשת חלוק בית עם כפתורים ונועלת נעלי בית. את מתכוונת אליי? לא ראיתי שם שום ילדה אחרת. את, אני מדברת אלייך, היא נראתה עייפה. שבי, ישבתי, ברכיי רעדו מעט. נו, שמעת הנאום של אשכול? רתנה. לא, אבא שלי בדיוק צלצל מהמילואים. נו, מה את אומרת? הדוד פנחס אומר שתהיה ממשלת ליכוד לאומי. ככה? נעצה בי עיניים מודקות. נו, אז זה יוזה, תהיה מלחמה. מי זוכר שרק לפני 3 שבועות ישבתי עם בן גוריון בירושלים ביציע הכבוד וראינו המצעד של יום העצמאות. פולה קמה מהספסל בלאות וסדרה את החלוק. ידעתי שזה הזמן, עכשיו או לעולם לא. את יכולה לעשות לי טובה? התקרבתי אליה. אין לי כסף. אני לא צריכה כסף. אז מה את רוצה? שתמסרי הודעה לבן גוריון. ממי? שאלה בחשדנות. ממני. תגידי לו שהוא יגיד לנחמן להחזיר אותי הביתה. הוא מוכרח. אין לבן גוריון גרגיר זמן בשבילך, ילדה. נו, גי שלופן, לכי לישון. לא הלכתי. נשארתי לעמוד. פולה בחנה אותי היטב וקיוויתי שמצאתי חן בעיניה. שמעתי שגם היא כמוני, לא אחת שמבטרת. הדוד פנחס הזה שלך, איפה הוא עובד? שאלה. בעיתון ידיעות אחרונות, אמרתי. הוא עשיר? עשיתי בשתי הידיים תנועה של אין לי מושג. בן גוריון אף פעם לא ידע מה המשכורת שלו, אמרה פולה ביובש. הוא בכלל לא היה רואה הכסף, לא ידע כמה הכל יקר. לכי הביתה ילדה, יש לי נכדים בגיל שלך. לא מפחיד אותך החושך? והלכה. לילה טוב, קראתי אחריה. שככה יהיה לילה טוב לפרו, רתנה פולה בקול רם. פתאום הבזיקו מצלמות, וחבורת עיתונאים עטה עליי מעומק הסדרה. על מה דיברתם? העיר עליי עיתונאי גבוה עם שפם בפנס קטנטן. היא אמרה משהו על הנאום של אשכול? וצלם אחר שאל, אתם תמיד נפגשות פה? פולה לא הסתובבה לאחור. היא פתחה בתנועה חדה את שער העץ הירוק ונבלעה בחצר ביתה. עיצרו במקומכם, הזהיר שומר הבית את העיתונאים לבל ילכו אחריה. גברת בן גוריון, שאל מרחוק העיתונאי הגבוה עם השפם, את מכירה את הילדה הזאת? הצלמים צילמו אותי עכשיו משלוש זוויות. עכשיו היא הסתובבה. אני מכירה כל ילדה בארץ ישראל? ענתה בשאלה וסגרה בחבטה את הדלת. הצלמים קיפלו את הציוד שלהם והתפזרו. שקט הסתרר, היה חושך מצרים מסביב. נזכרתי שירדתי אל הרחוב בעקבות אבי. אולי עוד אספיק לתפוס אותו. התחלתי ללכת במורד סדרות קרן קיימת, לאט ובזהירות בגלל החושך. אל תיבעלי! מישהו התקרב אליי פתאום מבין השיחים והקפיץ אותי נורא. מי זה? אבי עמד לידי. הבהלתי אותך?
אמרתי, מה פתאום? מה זה, רק הגעת לתל אביב וכבר את מדברת עם פולה בן גוריון. איך אתה יודע? ראיתי את האופנועים עוצרים, רציתי לדעת מה יקרה, אז התחבאתי פה ליד. את יודעת כמה אנשים מבקשים לראיין את פולה בן גוריון ולא מתקבלים לראיון? עכשיו בטח יכניסו אותך לעיתון. אתה חושב? היססתי. אני בטוח, אני מבין בזה. תראי בעצמך בעיתון של מחר. גיששנו את דרכנו בשתיקה לעבר רחוב דיזנגוף. חלונות הראווה היו אפלים וחיים. הירח החל להתמעט, זה היה לקראת סוף החודש. בכפר שלך, כן? כל אחד מכיר את כולם? את כולם. לא דיברנו יותר עד רחוב אלנבי. באלנבי הוא אמר שבית החולים הדסה בלפור כבר ממש קרוב. מפחד? ממה? שיקחו לך את הדם. אף אחד לא מכריח אותי לתרום דם. זאת התנדבות. ולמי יתנו אותו? לפצועים. של המלחמה שתהיה? כן. יבדקו איזה סוג דם יש לי ויתנו אותו לפצוע שאיבד דם מאותו סוג. בבקשה, אל תגיד את המילה הזאת. היא עושה לי צמרמורת. איזה מילה? דם? את זה לא להגיד? די. דם, דם, דם. אוף! עצרתי על המדרכה. גם הוא עצר. ניכר שהתחרט. אז מה להגיד במקום? תגיד מיץ תפוזים. טוב, יבדקו איזה סוג מיץ תפוזים יש לי, וישמרו אותו בשביל הפצועים. בסדר? תודה. אין בעד מה, הרי ידוע שתרומת מיץ תפוזים מצילה חיי אדם. נכון, חייכתי אליו. המשכנו לצעוד יחד ברחוב הנטוש עד שערי בית החולים. אבי נשם נשימה עמוקה. אז אתה כן מפחד. קצת. גם אני יכולה לתרום מיץ תפוזים? לא, את עוד קטנה מדי. נשמתי לרווחה. תגידי, בכפר שלך, כן, יש טרקטורים? בטח, יש לנו שני ג'ון דיר. ופרות? המון. הפרות שלנו נותנות את החלב הטוב בעולם. יש בו הכי הרבה שומן והכי הרבה חלבון. מאיפה את יודעת? שמעתי את שבח הרפתן, אומר למסעית. רציתי שישאל עוד, אבל הוא היסס. אם את יודעת איך נותנים שמות לפרות, זה די מעניין אותי, הוא אמר. בטח שאני יודעת. לא מחכים עד שהיא תהיה פרה. נותנים לה שם כשהיא עוד עגלה צעירה, אמרתי. מה, סתם ככה איזה שם שמתחשק? לא, לפי השם של האמא, הסברתי. אם לפרה יש שם שמתחיל באות א', גם השם של העגלה יתחיל באלף. יש לנו עגלה אחת שקוראים לה אגדית. ולאמא שלה? ארצה. לא רע. ויש לנו פרה אחת שקוראים לה כתורה. ולאמא? קדימה. שנינו פרצנו בצחוק בגלל החרוז. הבא בתור קראה האחות מפתח החדר, ובבת אחת נמחק החיוך מפנינו. השכם בבוקר, אחרי שאבי נח והתאושש, התכבדנו בתי מתוק וביסקוויטים, ויצאנו מבית החולים ישר הביתה לרחוב רופין. רוח נעימה שבאה מן הים ליטפה את לחיי וציננה מעט את מצחי הלוהט. עלינו על האוטובוס של קו 4 ו-20 דקות אחר כך ירדנו יחד בסדרות הקרן הקיימת. על המדרכה, לפני הבית של בן גוריון, עמדה פולה ובחנה בחוסר סבלנות את העוברים ושבים עד שעיניה נחו עליי. אותך חיפשתי צהלה, היכנסי, ופתחה לפנינו את השער. ומי אתה? סקרה את אבי בעיניים חשדניות. אתה בטח הבן של החבר פנחס מהעיתון ידיעות אחרונות? נכון, התגאה אבי. בן גוריון? הוא קורא רק העיתון דבר, הכריזה פולה. הבית של בן גוריון בלט בקומתו הנמוכה ברחוב. הבתים הסמוכים היו בני 3 קומות, ולא היו רק 2. קיר מגן עבה הקיף מבחוץ את החדר שממנו ניהל פעם את המדינה. כשאמרנו אחר כך לאימא של אבי שהיינו ממש בתוך הבית של בן גוריון, היא סירבה להאמין. פולה בחיים לא הייתה נותנת למישהו להיכנס אליה הביתה, אמרה הדודה שושנה. אבל באותו הבוקר חרגה הגברת בן גוריון ממנהגה וזרזה אותנו לבוא בעקבותיה. מישהו צריך לעזור לי להחזיר השולחן למקום, הסבירה פולה את התנהגותה היוצאת דופן. ואני אחרי ניתוח. בן גוריון לא יודע הכאבים שלי, אני גם לא אומרת לו. אסור שידע שאני חולה. אסור שידע שניתחו אותי. אסור להגיד לו שום דבר. הרי אם המצרים לא היו מכינים מלחמה, לא היינו חוזרים לתל אביב. חסר לו דאגות?
אמרה ופתחה את הדלת. לפנינו נפרס ביתו הפרטי של ראש הממשלה הראשון, מי שהכריז על הקמת מדינת ישראל וגם הלך ליישב את הנגב. רצפת הבית הבהיקה בדוגמה גיאומטרית בצבעי ירוק ושחור, וחדרים הסתעפו מן המסדרון. כל הלילה, מרגע שנגמר הנאום של אשכול, נכנסו פה ויצאו כמו בתחנת רכבת, ננחה פולה. מי לא היה אצלו כדי להתייעץ? באו אנשי צבא, באו שרים, באו חברי כנסת, עיתונאים, נכנס הרמטכ"ל רבין ויצא בלי מצב רוח. היבטנו זה בזה. בן גוריון זקן, שיבואו הצעירים אליו. בן גוריון חושש מאוד מהמלחמה הזאת. הוא אומר שהיא מסוכנת לנו אפילו יותר ממלחמת השחרור. ואני הכנתי בשביל כולם מה שרצו. לזה תה בלי סוכר, לזה חלב בתה, לזה קפה חלש, לזה קפה בלי חלב. והכל אני מגישה בעצמי, אלא מי יגיש בשבילי? היא התיישבה בעייפות על אחד הכיסאות. אתם תזכרו מה אני אומרת, נופפה פולה באצבעה מול האף של אבי. סוף האמת לנצח. הם כולם יתגעגעו לבן גוריון. יהיה שדה תעופה בן גוריון, יהיה רחוב בן גוריון, יהיה בית ספר בן גוריון, יהיה מעון של נעמת בן גוריון. את חושבת אני לא רואה מה יהיה? נו, שוי, תמשכי השולחן פה, ואתה תמשוך מהצד השני, או ככה. עכשיו להזיז קצת הספה אחורה, זהו, תודה רבה. גמרנו, תלכו. אבי נסוג שני צעדים לאחור. תלכו, אמרה שוב פולה ועמדה להיכנס למטבח. אני לא הולכת, הודעתי באומץ. למה? מה את רוצה עכשיו? פטל, מיץ פטל, זעפה פולה. לא הולכת עד שאדבר עם בן גוריון. ווס? היא נדהמה ביידיש. מה? אומרים עליה שהיא יכולה להיות ממש לא נעימה, מלמל אבי לעומתי בקול נמוך, ולחץ בעדינות על הידית של הדלת כדי לצאת. תשתדלי לא להרגיז אותה. אבל פולה לא התרגזה. להפך, לרגע קל מצאתי חן בעיניה, וחיוך קטן הסתמן בזווית פיה. את רוצה לדבר עם בן גוריון? הנה שם, על הכוננית בסלון פסל שלו, מתנה מהאומן. תדברי עם הפסל, אולי ישמע, אולי יענה. אני לא הולכת עד שבן גוריון יגיד להם שיתנו לי לחזור הביתה. בן גוריון נמצא בבית בשביל לנוח, לא בשביל ילדה קטנה עם פה גדול, כעסה פולה. מה, הוא לא אוהב ילדים? שאלתי בקול עצוב. ילדים דווקא אוהב מאוד, נחלצה פולה להגן על בעלה המפורסם. מקבל הרבה מכתבים מילדים ועונה לכל אחד במכתב לחוד. אבל עכשיו תלכו, אני עייפה. עוד לא נחתי מהלילה. אבי ניגש אליי ולחש לי באוזן. אני מתחנן שלא תרגיזי אותה. אבל היא הסיכוי היחיד שלי לחזור לכפר, לחשתי לו בחזרה. תראי בעצמך עם מי בן גוריון נפגש. התרצתה לפתע פולה והובילה אותנו אל קיר מלא תצלומים. הנה פה בתמונה בן גוריון עם אלברט איינשטיין. דומים, נכון? הנה פה עם קנדי, עם צ'רצ'יל, פה אני מימין בסמלה שחורה. יש עוד תמונות גם בצריף שלנו בשדה בוקר. הוא איש עסוק. ומי זה הגבוה? הצבעתי על תמונה אחרת. או, זה דה גול, נשיא צרפת. גבוה כמו המגדל אייפל שלהם, אה? כן, ובן גוריון נמוך כמו, בן גוריון לא מודדים לפי הגובה, הזדרזה פולה להשיב. אחר כך הביטה בעיניי. ואת נראית כאילו לא ישנת כל הלילה. זאת הייתה אמת. חיוורת, מה יש לך? כלום, זה יעבור, אמרתי. חכי פה, צוותה פולה. שמה פעמיה במהירות לאחד החדרים וחזרה עם הדחום. אל תדאגי, אני אחות. עוד באמריקה אני עבדתי בתור אחות. מתוך ארגז תרופות בארון הוציאה אבקה מסתורית, בחשה במים ואמרה, שתי! הבטתי באי אמון בתערובת הלבנה. נו, אל תסתכלי על זה כל כך הרבה, תשתי! טעמתי קצת. זה מר! קוצ'מוץ', אז מר, זה תרופה. מה את חשבת, זה גלידה? אבי פתח את דלת הבית ויצא. באותו רגע קרבה אליי פולה בן גוריון את ראשה הקשיש ואמרה, אני אדאג לך. הרמתי את היד אל משקוף הדלת כדי לנשק את המזוזה, אך אצבעותיי המושטות נשארו באוויר. שום מזוזה לא קישתה את המשקוף של בן גוריון. אין מזוזה, קראתי.
פולה משכה בכתפיה. בן גוריון לא דתי, וגם אני לא, אמרה, נו גיישוין, שלום, תלכו. בחוץ ראיתי שוב שהבית של בן גוריון אכן נמוך בקומה שלמה מהבית השכן. זה הזכיר לי את הצילום שלו עם נשיא צרפת, כי בן גוריון כזה נמוך ודגול כזה גבוה, אבל כמו שאמרה פולה, את בן גוריון לא מודדים לפי הגובה. בבוקר הגיע הדוד פנחס עם מתנה. כובע מצחייה לבן שחולק לעובדי הדפוס המצטיינים באביב שעבר. הודיתי לו וחבשתי את הכובע הפוך עם המצחייה לאחור. מה זה, שיטה חדשה? התפלא הדוד. כן, אמרו בחדשות שצריך להגן על העורף. ואז צלצל הטלפון. כאן פנחס. הלו? הלו? מי? אישוניו התרחבו, הוא הצטרד פתאום, הוא מסר לי את השפופרת ואמר בפליאה, בשבילך. על הקו הייתה פולה. תגידי, כמה זה כבר מפה עד הכפר שלך, אה? מה זה בשביל אוטו של בן גוריון 40-50 קילומטר? גורנישט. שעה לשם, שעה בחזור, תבואי איתי טרמפ. אני עכשיו עם הנהג בדרך להדסה בלפור. נוריד אותך בכפר. בכפר? חזרתי כמוהן. נו, אין לי כל היום בשבילך. תוכלי לעשות קניות בצרכניה שלנו, הצעתי. מה כבר אפשר לקנות שם? דג, אמרתי. איזה? לקרדה. תכף הוא מיד לרדת, צוותה פולה וסגרה. נכנסתי לחדר של אבי כדי להיפרד, והדודה והדוד אחריי. על המדף נח תיק תפילין רקום, מזכרת מהבר מצווה. הייתה שם רקמה של הכותל המערבי. הדודה בכתה. ניפגש אחרי המלחמה, אמר הדוד בכובד ראש. צפירת מכונית נשמעה ברחוב ואני טסתי למטה במדרגות. דקה אחר כך כבר ישבתי על המושב המרופד של הדודג' קורונט האפור של בן גוריון לצד פולה והצצתי מחלון הרכב. כשהנוף התחלף מבתים לגבעות חול, דיברה פולה ראשונה. זה אבא שלו, אביגדור. זהו הכניס לו הג'וק הזה של עברית וארץ ישראל. הוא רצה שבן שלו יהיה דוקטור. ואימא שלו? היא חלמה שהוא יהיה רב גדול. בן גוריון לא האמין שאני אבוא איתו למדבר. שתי פעמים לא האמין שאני אעשה עלייה ושאני אבוא איתו לשדה בוקר. עשה לי תנאי, רוצה להתחתן? תלי לארץ, תדברי עברית. רק עברית רצה לשמוע, ואני כבר הייתי אחות ראשית בחדר ניתוחים בבית חולים בניו יורק כשהוא הופיע, אבל בשבילו הייתי מוכנה לעזוב הכל. והוא קנה לך מתנות? שאלתי. מתנות שמתנות. אנחנו קבענו להיפגש בספרייה עירונית, לא בחנות קולבו, שם עשינו הדייט הראשון. העתקתי בשבילו מתוך ספרים מה אומרים על העתיד של ארץ ישראל. בן גוריון קורא המון, המון, כל הלילה דולק את המנורה והוא קורא. אני ישנה בחדר השני, אבא שלו מת בן 87, בן גוריון לא ימות יום אחד קודם. משכתי באפי. נו בשביל מה הבכי זה עכשיו, תגידי לי, הירתנה. אני מתגגעת לאבא שלי, עניתי. לא תמותי מזה, היא אמרה, גם ילדים שלי לא ראו אבא שלהם. למה? גם הוא היה הרבה במילואים? יותר גרוע, הוא היה הרבה בממשלה. ואז הגענו אל הכפר. הוצאתי רגל אחת מתוך המכונית ואחריה את הרגל השנייה. בן רגע הייתי אחוזה בזרועותיהם של אמי ואחותי. סביבנו קראו אנשי הכפר בשמי, ומעלינו בשמיים מטוס ריסוס קטן מדגם פייפר, הנמיך טוס ברעש מחריש אוזניים והלב שלי קפץ. הטייס נופף לנו בגופייה לבנה. אמליץ שתקבלי ציון לשבח, זיהיתי את קולו של נחמן מאחור. אמא ענדה לחולצתי סיכת כנפיים כחולה, מהסוג שיש רק לטייסים. נאום, נאום! נו תגידי משהו, אמרה אמא. מי היה מאמין שלא אוכל להוציא הגה? חבל שדוד פנחס לא פה. ובתוך ההמולה, חמקה המכונית האפורה של בן גוריון, עם האורחת החשובה באמת, ונעלמה בענן אבק. סוף דבר. ביום שני בבוקר נשמעה אזעקת אמת.
המגברים על עמודי החשמל הכריזו בכפר בקולי קולות שמלחמת ששת הימים התחילה. אלוף פיקוד הדרום הורה לטנקים שלנו, נו ענו אסוף, ואימא של נטה הבינה את הרמז ונסעה סוף סוף ללדת. עד כאן הסיפור שלי לבן גוריון ובחזרה. תודה רבה שהקשבתם, שצפיתם. נתראה בסיפור הבא.